כמובן שכולם בבכי, יש דעה דיבורים שיש עוד מחבל. יצאנו החוצה, אני, בעל המסעדה שלידי ועוד איזה אזרח. עשינו סקירה קטנה ככה, כל אחד לקח איזושהי פינה מסוימת כדי לגבות את הדברים, למקרה הצורך במידה ויהיה משהו. אני לא חושב שמישהו מאיתנו חשב בכלל שזה יגיע לפה, לאזור הזה. ותוך כדי שאנחנו שומרים על הערנות, כל אחד בצד שלו, שמעתי את המשטרה לכיוון הלמטה, אמרתי, האינסטינקט הראשון זה רצים לכיוון, אולי שם יש מישהו, ולראות מה אנחנו יכולים לעשות. מתחילים לרדת, כמובן שהאקדח עדיין במקום שלו, עם היד מוכנה. לא שלפתי, שלא יחשבו בטעות שאני זה מי שעשה את מה שעשה. הרדתי למטה, באתי לגעתנו עד לפה. הבחור של המינימרקט התאמת עם אותו מחבל, שלקחו אותו לבית חולים במקום שיעלה למעלה. פצע אותו בגבה. יצאנו נשקים, היינו, לא דרכנו עדיין, לא הבנו עם זה, לפחות אני, לא הבנתי עם זה פאניקה של המינימרקט והכל וכל מה שיש. לקחנו כמה צעדים אחורה, בזירה כמו שאתם רואים פה היה את המחבל, הוא נעמד שם עם מעיל ועם היד מוכנה ככה, ומתחיל מלמל טיפה בערבית, דורכים את הנשק.